מה המצב, בני אנוש? קק דילה, שתות החוצ'ייץ', הולכים על 2, הולכים על 3, הולכים על 4, הולכים על 5, הולכים על 6, הולכים על 7, הולכים על 8, אולי אתם הרבה רגליים. אם אתם הרבה רגליים, אתם אולי הם הרבה נעליים. כמו שאתם בקטע של סנדלים, אתם מרבה סנדלים. שנאמר, אולי צד ימין נעליים, צד שמאל סנדלים, ואולי להפך, מרבה רגליים הולכים על 8. הולכים על 8 זה אומר שיש לכם 4 רגליים בכל צד. מה נסגר? אני אומר לעצמי. איך קושרים את הסרוכים לכל כך הרבה נעליים? אולי בלי זה עדיף ללכת עם סנדלים או עם ג'בוטים. מה זה ג'בוטים, אתם יודעים? ג'בוטים זה הנעליים האלה שיש באילת. קוראים לזה פליפ פלאפ, אני חושב היום. זה הולך טוב אולי מדינות עולם שלישי, שם החם, שם צריך את זה. זה לא יכול לקרות, נגיד, באירופה, שם הקר, לא צריך את זה. כי באירופה צריך נעליים, ובאפריקה צריך סדלים. אז יכול להיות שהם הרבה רגליים. באפריקה הולך עם כפכפים, הם הרבה רגליים, באירופה הולך עם נעליים. האומנם, מה נסגר? לאן לוקחות אותי המחשבות האלה? Oh yeah. Happy New Year. רוצה לאחל לכולנו. לנו שנה אזרחית טובה. מה שנקרא, עוד כמה שעות זה קורה. והשנה הופכת להיות 2022. מה שנקרא, הולכים על 2. שנלך שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין. ואפרופו רגליים, ואפרופו 2, תמיד אני אומר לתלמידיי, תלמידים יקרים, שאתם מנגנים עם האצבעות. שכחת עכשיו איך זה נקרא. ככה. טק, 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 טק. אז למה לא לנגן טק, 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 ונגן טק, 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 טק? מהסיבה הפשוטה, שכמו שאתה הולך שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, אתה לא הולך שמאל, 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 אתה כל פעם מחליף רגליים, ככה הגוף עובד נכון, ככה זה גם שמנגנים על גיטרה. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. אם הייתי מנגן על מפרד, זה היה alternate picking, מה שנקרא, oh yeah, am I clear? אז הולכים על 2, הולכים על 3, הולכים על 4, הולכים על 8, אם אתם הרבה רגליים שהולכים עם נעליים, או אם אתם הרבה רגליים שהולכים עם כפכפים, אני לא יודע מה המזג אוויר אצלכם. עכשיו, אפשר גם ככה וגם ככה. למרות שיש נטייה קלה לנעליים. אז אני רוצה לאחל לכם שנה טובה אזרחית, 2022, מה שנקרא, שנהיה לראש ולא לזנב, ונאמר, אויה. אני מעביר את השידור לעמדת השיגור. שאו ברכה, וסו לאט. ביי ביי.